הגעתי ליוסי ממש במקרה, בהמלצה שראיתי בפייסבוק, ואני חייבת להגיד שמעבר לכך שהעבודה הייתה סופר מקצועית ומהממת, יוסי שירותי ברמות שאין בעולם הזה. החל מהשיחת טלפון הראשונה הוא השקיע בלהסביר לי איזה סוגי דשא, מה כדאי, מה מומלץ, שאל אותי מה התנאים אצלי במרפסת, כמה שמש יש, והתאים לי בדיוק את מה שאני צריכה. ועמד בכל ההבטחות שלו, הגיע בזמן, הגיע לפני למדוד, הגיע לפני להביא את הדשא, עשה לי את זה בזמן ממש ממש קצר, ובאמת אני סופר סופר מרוצה. איש מדהים, השירותיות שלו פשוט ראויה להערכה גבוהה גבוהה, ומי שיקח אותו ירוויח. תודה רבה יוסי.